לא, אני מתחנן. שקט. יוסף שקט. יש בייס דין. ככה אמר רב ניסן. צריך להרוג אותך. אז חלילה, כן? יש בייס דין, מה זה חזור אליי? הם פסקו עליו במיטה? בואו פה. הקרבים, ג'ונם, נחשים, בא בלב שלי חלף. בורס, הרבונים, תמות. אם אתה חי, תהיה לכם מולת רחמים. איי, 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 רבוי, איי, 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 איי. אומר השפת אמת, זה היה רוחם הקדוש. אומר השפת אמת, אני אגיד לכם, עוד מעט עשרה בית אמת, יום שלישי. יש אנשים כבר בדיכאון, אתה מדבר איתו, איך אתה מרגיש? חלש. מה קרה? מה עצור? מאוד נתחיל, לא משנה, מהדיכאון של עצמו חלש. קבוע, אני... עצור משאיר את הטלפון פתוח, כידוע. או בתקשות מעוברות, מניקות, שלא תעידות. אבל תמיד יש את השאלה הזאת, כל טענית. הרב. הרב. אני עונה גם. מה? מי שכואב לו הראש, מאוד מאוד חלש. האם יש מצב שהוא יכול לאכול? לאכול. לאכול. כאילו הפיתה לב... לאכול. אז אני אומר לו, לא. אסור לאכול. ואז הוא אומר לי, למה כבוד הרב, מה הבעיה? פתאום חזר לו עד הציבר, ניצל, לא הצליח. רבותיי, אני פעם מתקשר לזה אחד, אמר לי הרב שר, אמרתי, מה יש לך? הוא הביא לי רשימה של בדיקות. מוגלובין אמור, אמרתי, שמע, אני אמרתי שהוא מת, כאילו, אמרתי, שמע, איך אתה חי? הכל למטה מה זה, מוגלובין, ברזל. אחרי 10 דקות, עוד פעם, אותו טלפון. כן רבנו, אומר לי, זה אשתו. אמרתי, מה? אתה התרת לבעלי לאכול? תשעה באב, אמרתי, כן. היא אומרת לו, בסדר. מה התרת לו לאכול? אמרתי לה, רגיל, מה התרת לו? אמרתי, שאתה לא לאכול. היא אומרת, לא, מתחיל לחתוך לי פה בצהל, כוסברה, מדגן שום, פתח פה חנות של סביך, אחי. כן, לא משמע, או שזה יום טוב, בית המקדש, כן, הביא אותה בקורבן, אחי. ממש, כבר. איי.